שלום לכולם. אנחנו בליקוטי אמרים בעל התניא, אדמו"ר הזקן, פרק י"א. וזה לעומת זה, רשע וטוב לו לעומת צדיק ורע לו. דיברנו על זה שרשע וטוב לו זה רשע שיש בו עדיין איזושהי נקודת טוב, אבל היא כפויה תחת שליטת הרע שבו, לעומת צדיק ורע לו, שיש בו נקודת רע קטנה, אבל היא כפויה תחת שליטת הטוב שבו, שתחת שליטת הנפש האלוקית שבו. אבל כשמדברים על רשע וטוב לו, שיש לו נקודה קטנה של טוב שנשארה בו, בחלל הימני של הלב, והיא כפויה תחת שליטת היצר הרע שלו, שזה בעצם הנפש הבהמית שלו, מהחלל השמאלי של הלב, אז כן, שהטוב שבנפשו האלוהית שבמוחו ובחלל הימני שבליבו כפוף ובטל לגבי הרע מהקליפה שבחלל השמאלי. אנחנו אמרנו בפעם הקודמת שהחלל השמאלי הוא מלא דם, ולכאורה מה העניין, החלל הימני של הלב לא מלא דם? התשובה היא, בחלל השמאלי יש דם עצמי שהוא רביעית דם שהנפש תלויה בו, ואילו בחלל הימני יש דם, אבל הוא בעצם אסופה דם האיברים שמתכנסת אליו. התפקיד של החלל הימני זה לתת את הרוחניות לתוך הדם עצמו. כן, אז אמרנו שלמעשה אצל הרשע ורע לו, הנפש האלוהית שבמוח שלו, הנפש האלוהית היא לא רק במוח, אבל היא גם בחלל הימני שבלב, אבל הם כפופים ובטלים אצל הרע שבקליפה שבחלל השמאלי. וזה מתחלק גם כן לרבבות מדרגות וחלוקות. זאת אומרת, אין רק צדיק ורע לו מדרגה אחת. זה תלוי כמה, עד כמה, גם מבחינת איכות וגם מבחינת כמות, הכפיות שכופה הנפש הבהמית את הנפש האלוקית. בעניין כמות ואיכות, הביטול וכפיפת הטוב לרע, חס ושלום. יש מי שהכפיפה והביטול אצלו מעט מזער. יש צדיק ורע לו שהטוב שבו כפוף לרע שבו באופן מזערי. ואף גם זאת, אין לא מתמידות, לא תמיד, אלא, ולא תדיר, לפרקים קרובים, אלא לעתים רחוקים. שאז מתגבר הרע על הטוב וכובש את העיר הקטנה הזאת, שהיא הגוף. אך לא כולו, לא את כל הגוף, אלא מקצתו לבד, שיסר למשמעתו. ואז השליטה שלו בגוף היא באופן כזה שהגוף סר למשמעת היצר הרע, תקראו לזה, או הנפש הבהמית. ונעשה לו מרכבה ולבוש, להתלבש בו. אחד משלושה לבושיה הנזכרים לאל. אם אתם זוכרים, דיברנו תמיד על הלבושים של הנפש, שזה המחשבה, הדיבור והמעשה. מחשבה, המוח, הדיבור, הפה, כן, והמעשה, האיברים. אז אלה שלושה לבושים. גם הזכרנו שהנשמה נמצאת מתגלה במחשבה שבמוח, הרוח מתגלה בלב עם כל הרגשות, ואילו הנפש מתגלה בכבד עם כל האינסטינקטים והריגושים, יותר נכון. החייתיים יותר. יש הבדל בין רגש לריגוש. אז הרגשות בלב והריגושים יותר קשורים יותר לכבד, לאינסטינקטים שבכבד. דהיינו או במעשה לבד, אבל צדיק ורע לו שיש פעמים שהוא במדרגה כזאת של צדיק ורע לו שרק לעתים רחוקות ורק מעט מזער, ורק חלק מאחד משלושה הלבושים, ולא כל שלושת הלבושים, נשלטים על ידי הרע שבו, או המחשבה, או הדיבור, או המעשה. או במעשה לבד, לעשות עבירות קלות ולא חמורות חס ושלום, או בדיבור לבד, לדבר אבק לשון הרע וליצנות וחיי גבנה, או במחשבה לבד, שהוא מהרהר הרהורי עבירה שהם קשים מהעבירה, וגם אינו מערער בעבירה לעשותה, כן? יש צדיק ורע לו שהוא במדרגה כלילה יחסית, הוא כאילו
יש כל מיני מדרגות, אבל שהוא יכול להיות רק כזה שמערר בעניין הזיווג של זכר ונקבה בעולם, באלמה, כן? שסתם זכר ונקבה, שבו זה עובר על הזרת התורה, שנשמרתם מכל דבר רע. כי בסופו של דבר, ברגע שמהררים מכל הדברים, בסופו של דבר, האדם יכול להגיע לידי חטאים ממש בסופו של דבר. אז כן, שלא יהרהר ביום, כן? ואז אם מהרהר ביום, אז הוא יכול לבוא לידי תומת קרי בלילה. או שישעת הכושר, כמו בלילה, לעסוק בתורה שמפנה ליבו לבטלה בלילה, הרבה פעמים יש שקט מסביב, אפשר לשבת בישוב הדעת ובאמת להעמיק, בלי הפרעות מסביב. והוא מנצל את שעות הלילה הללו לפנות ליבו לבטלה או כל דבר אחר. כמו שלמדנו במסכת אבות, כתנן באבות, הנאור בלילה מפנה ליבו לבטלה, כן? נראה זה מתחייב בנפשו, כן? מכיוון שהוא בעצם מתבטל מהתורה בשעה שהוא יכול ללמוד תורה, ומפנה ליבו לבטלה. שבאחת מכל אלה וכיוצא בהן נקרא רשע בעת ההיא, באותה שעה הוא נקרא רשע. שהרשע בנפשו גובר בו ומתלבש בגופו ומחטיאו ומטמאו. אבל מה קורה לרשע וטוב לו? מה שקורה זה שבין לבין יש לו הרהורי חרטה, בין השתלטות אחת לשנייה, לעתים רחוקות, או רשע וטוב לו במדרגות יותר שפלו, שזה לעתים יותר תקופות, אבל בין לבין תמיד יש בו איזושהי התעוררות, ואחר כך גובר בו הטוב שבנפשו האלוהית, ומתחרט ומבקש מחילה וסליחה מהשם, והשם יסלח לו, ימשה בתשובה ראויה, על פי עצת חכמינו זיכרונם לברכה. שעצת חכמינו זיכרונם לברכה זה לפי שלושה חילוקי כפרה, שהיה רבי ישמעאל דורש. השלושה חילוקי כפרה, הכוונה היא, יש עבירות שאדם עובר אותם, בוא נאמר שהוא ביטל מצוות עשה. אז יש עבירות שהן יותר חמורות, שהן עבר על מצוות לא תעשה. ויש עבירות שהוא מתחייב בהן ארבע מיטות בדין, או אפילו מיטה, חילול השם. כן, אז כמו שאומר הרמב״ם גם כן, יש, זאת אומרת, לפי... התשובה שאדם צריך לעשות תלוי בחומרת העבירה שלו, הכל לפי המדרגה של העבירות שהוא עובר. אם הוא עובר עבירות חמורות יותר, הוא צריך לעשות תשובה יותר עילאה ויותר מותאמת, יותר רצינית, שהיא מותאמת לדרגת החלוקי כפרה. אגב, הרמב״ם פה מונה אדם שעשה מצוות, בהלכות תשובה, אדם שעשה עבר, ביטל מצוות עשה ועושה תשובה, לא זז משם עד שמתכפר לו. אבל אם עבר עבירות של משסה, משסה מצוות לא תעשה, כן? אז התשובה תולה, יום הכיפורים מכפר. ואם הוא עובר על עבירות שהם התחייב בהם ארבע מיטות בדין, או קריטות, ארבע מיטות בדין, אז הוא למעשה תשובה תולה, יום הכיפורים תולה, ואיסורים מכפרים. ואם הוא עבר עבירה של חילול השם, אז תשובה תולה, יום הכיפורים תולה, איסורים תולים, ומיטה מכפרת. אבל כמובן שכל החלוקה הזאת, היא דווקא כשאדם עושה תשובה שהיא לא תשובה הילאה, שזדונות נפחים לזכויות. ובמידה ואדם עושה תשובה מאהבה, שתשובה הילאה, אז באופן... אוטומטי כל החלוקה הזאת היא לא קיימת, כי זדונות נהפכים לו להיות זכויות. כל פנים, ויש מי שהרע, יש רשע ורע לו, אנחנו מדברים כרגע בפרק הזה על רשע ורע לו, יש רשע ורע לו שהוא גרוע יותר, שהרע שבו גובר יותר, ומתלבשים בו כל שלושת הלבושים של הרע, לא רק המחשבה לבד, או הדיבור לבד, או המעשה לבד. שלושת הלבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, כולם מתלבשים, מלובשים בסדרה אחת, מלובשים בקליפה, שהיא קליפת נוגה בישראל ובאומות העולם, שלוש קליפות מאוד. ומחטיאו בעבירות חמורות יותר,
ובעיתים קרובים יותר. אבל תמיד, תמיד צריך לזכור, רשע וטוב לו, כן? בינתיים, תמיד בין השתלטות אחת להשתלטות שנייה, בין אם היא לעיתים רחוקות ובין אם היא לעיתים תקופות, בין אם היא באיכות, אם היא מעט מזער או בין אם היא הרבה יותר, הכל פנים, בינתיים, כן, בין השתלטות אחת לשנייה, באים לו הרהורי תשובה, מבחינת הטוב שבנפשו, שמתגבר קצת בינתיים, אלא שאין לו התגברות כל כך לנצח את הרע, ולפרוש מהחטאים שלו, חטאיו לגמרי, להיות מודה ועוזב. כן, אז זה אמרו רבותינו זכרונם לברכה, נכון, הוא לא יכול לשנות את דרכו, הוא לא משנה את דרכו, והוא לא עוזב, אבל כל פנים יש לו חרטות בין השתלטות אחת לשנייה, וזה מצד הטוב שנשאר בו עדיין, עדיין נשאר לו מצפון, כמו שאנחנו אומרים. על כל פנים, חז"ל אומרים על זה, רשעים מלאי חרטות. למה רשעים מלאי חרטות? מכיוון שבין השתלטות אחת לשנייה, הטוב שבו מתעורר לבקש חרטה מאת השם ולהיסלח. וזה רוב הרשעים, שיש בחינת טוב שבנפשם עדיין. אבל ישנם רשעים שהם רשע ורע לא. זו מדרגה אחרת לגמרי. מדרגה שכבר לא נותר מצפון אלוקי. אין לו חרטות באמצע. הוא לא מתחרט בין השתלטות אחת להשתלטות שנייה. אין כזה דבר. אלא כן, מי שאינו מתחרט לעולם, ואין באים לו הרהורי תשובה כלל, נקרא רשע ורע לו. לא רשע וטוב לו, אלא רשע ורע לו. שהרע שבנפשו הוא לבדו נשאר בקרבו. כי גבר כל כך על הטוב, עד שנסתלק מקרבו, ועומד בבחינת מקיף עליו מלמעלה. מה זאת אומרת? הטוב שבו, כן? הרע שבו התגבר כל כך על הטוב, עד שנסתלק הטוב מקרבו, כן? הנפש האלוקית ממנו, והיא עומדת על ראשו. היא עומדת עם מקיפה עליו מלמעלה. ולכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הכל בי עשרה שכינתא שריעא. מה הקשר? שכל עשרה מישראל, אפילו רשעים שבישראל, שכינה שורה עליהם. אם יש עשרה, שכינה שורה. מה זה הכל בי עשרה שכינתא שריעא? מה פתאום כל עשרה מישראל שכינה שורה? התשובה היא, מכיוון שגם אם הוא רשע גמור, על כל פנים, הנפש האלוקית שלו, כן, היא מקיפה עליו מלמעלה, מעל הראש שלו, אבל היא עדיין שם. ולכן, אם יש עשרה מישראל, אפילו צדיק ורע לו, אפילו בין אם צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, או רשע ורע לו, לא משנה, בדרגת בינוני, או דרגת בינוני, כל עשרה, לא משנה, תמיד תמיד, שכינה שורה על עשרה מישראל, אפילו יש שם רשע גמור, כיוון שבסופו של דבר הנפש האלוקית אומנם נסתרת ממנו ונעלמת ממנו, על כדי כך שהיא אפילו, אבל היא מקיפה עליו מלמעלה. ולכן שכינה שורה על כל עשרה מישראל. צריך לזכור שבעל התניא גם כן מדבר תמיד על המאבק הזה בין הנפש האלוקית לנפש הבעמית, על העיר הקטנה הזאת שנקראת אדם, על הגוף שלו, על המחשבה, דיבור ומעשה של שלושת הלבושים. למעשה, צריך לדעת שהנפש, מקום משכנה הוא בכבד, והרוח, מקום משכנה בלב, והנשמה, מקום משכנה במוח שבראש. ואדם שבאמת שולט, שהמוח שלו שולט, על הלב ועל הכבד, אז הוא מלך, מוח, מם, לב, למד, כבד, חף סופית, חף, האות הראשונה של כבד, האות הראשונה של לב זה למד, והאות הראשונה של מוח זה מם, מלך. מה קורה לאדם שהלב מוביל? והרי תורה כבר הזהירה, לא תטרו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, ולעשה למך, לב, מוח, כבד. ואם הכבד מוביל, מוביל הנפש היא זו ששולטת על הרוח ועל הנשמה, אז למעשה הוא כלומניק, כבד, לב, מוח, הוא כלום.
צריך לזכור שבעל התניא גם כן מדבר על, תמיד על המאבק של הנפש האלוקית שמקום משכנה הוא במוח, הוא משפיע על החלל הימני שבלב על ידי חוכמה בין הדעת שבמוח שנועץ דעתו ובגדולת האין סוף ואין תכלית ואין חקר. כשאנחנו מדברים על כביכול אין סוף, זה צריך, זה בחינה של חוכמה, בחוכמה אדם מבין את ה, יותר ש, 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 את ה, מתחבר יותר לעניין של האין סוף, בעניין של אין תכלית, כן? רומלה, רומטה, אין תכלית, בבחינת בינה שמתבונן עד, שזה עד אין תכלית, ועד אין חקר, שזה בבחינת דעת, שאתה מבין שיש בו חוכמה בינה, זה מה שקורה, זה מוליד בנפשו, בליבו, בחלל הימני שבלב, אהבה ויראה, עד כדי של רשפי אש עזה, שהאש הזאת שיש בלב, שהוא מוליד מיראת השם, מיראת הרוממות, או אהבת השם, שהיא כרשפי אש, היא האש הזאת, יש בכוחה בסופו של דבר, אחרי שישנו גודש של אהבה בחלל הימני של הלב, לגלוש לתוך החלל השמאלי של הלב, ואיפשהו אצל צדיק וטוב לו, הייתי אומר, אם האש הזאת בסופו של דבר היא מצרפת את הבגדים הצועים של היצר הרע ומפשיטה אותו מלבושי הרעים, כן? שזה בעצם הבחינה של הרצון, אבל לא החפץ הפנימי, והיא הופכת אותו, את היצר הרע ליצר טוב גם כן, ואהבת את השם בכל לבבך בשני יצריך, יצר הטוב ויצר הרע. אז כאן סיימנו את הפרק, את פרק י' א', ובעזרת השם אנחנו נמשיך בפרק הבא, פרק י' ב', בקרוב.